שלום וברכה. פרשת השבוע, פרשת כי תבוא, פותחת במצווה מאוד חשובה ונפלאה. והיה כי תבוא אל הארץ אשר השם אלוקיך נותן לך נחלה וירשת וישבת בה. ולקחת מראשית כל פרי האדמה אשר תביא מארצך אשר השם אלוקיך נותן לך, ושמת ותנה, והלכת אל המקום אשר יבחר השם אלוקיך לשכן שמו שם. זוהי מצוות ביקורים. ובמצוות ביקורים האדם יורד לתוך שדה, הוא רואה את כל אחד מפירות שבעת המינים שביקרו, כורך עליהם גמי, ובבוא היום הוא לוקח ומאתר בתוך הסל ומעלה את זה לירושלים, ועושים מזה עסק גדול מאוד. כאשר האדם הגיע אל בית המקדש, הוא מגיע ובתה אל הכהן אשר יהיה בימים ההם ואמרת אליו, הגדתי היום להשם אלוקיך, קיבתי אל הארץ אשר נשבע השם לאבותינו לתת לנו. ואז וענית ואמרת לפני השם אלוקיך, ארמי עובד אבי, וירד מצרימה, ויעבור שם במתי מעט, ויהי שם לגוי גדול עצום ורב. והוא מתחיל בשיעור היסטוריה על כל ההיסטוריה של העם היהודי. את הפסוקים האלה של ארמי עובד אבי וירד מצרימה אנחנו מכירים, ואנחנו אפילו מכירים היטב עם הרחבה של דברי חז"ל, משום שהפסוקים האלה מהווים את הבסיס של ההגדה של פסח. בליל הסדר אנחנו יושבים סביב השולחן עם כל הצאצאים, עם כל המשפחה, ואנחנו מתעסקים בפסוקים האלה ואנחנו לומדים אותם מילה במילה עם ההרחבה הנפלאה מדברי חז"ל, בגלל שבאמת ליל הסדר הוא הזמן הראוי והמתאים ביותר כשאנחנו מעבירים את מסורת הדורות מהדור לדור הבא. באמת הראוי ביותר זה לתת איזושהי סקירה היסטורית לשורשים שלנו, של העם היהודי. ולכן ברור שאנחנו מדברים על ארמי עובד אבי, ואנחנו מדברים על לבן הארמי, ועל גלות מצרים, ועל כל היתר. אבל האדם הזה שהביא ביקורים, הוא מגיע, הוא רוצה להיות מכיר טובה לקדוש ברוך הוא, לתת את התאנה הראשונה, את הרימון הראשון. מצוין. למה הוא צריך להתחיל בשיעור היסטוריה? באתי אל הארץ, הוא מדבר כאילו הוא איזה עולה חדש, למרות שהוא 7 דורות, לפעמים 8 דורות, או לא יודע כמה, הוא נמצא כבר בארץ. למה הוא מדבר בלשון באתי אל הארץ ומתחיל לספר את כל ההיסטוריה שעברה לעם היהודי? מה המקום לשיעור היסטוריה הזה בהבאת הביקורים? אמר מורי ורבי, הגאון רב ברוך מרדכי אזרחי שליטא, הוא אמר דבר כל כך נפלא. המצווה הזאת, מצוות ביקורים, היא השורש של מצוות הכרת הטוב. הכרת הטוב זה דבר כל כך נפלא וכל כך חשוב. המצווה הזאת נקראת הכרת הטוב, והיא לא נקראת...